הליך של הגיור הפך להיות ממש שוט. שוט חברתי, פוליטי, הלכתי. זה לא הנעימות של נעמי שמגיירת את רות והגושפנקה של הזקנים בשער העיר. זה הרבה מאוד פוליטיקה שהצטברה. זה שאלות שלא צריכות להישאל. זה ירידה לפרטים שלא היה ראוי לשאול אותם. אל אותן קבוצות שהצטרפו אל העם היהודי כבר לפני 10 ו-20 שנה, ועדיין לא פתרנו את המצוקה הזאת. והפער הזה אל מול הדמות חיקוי של נעמי במקרה הזה, נורא מתסכל אותי. תראי, זה מעניין. ברור שהסוגיה היא מאוד מורכבת וכל כך קשה מכל היבטיה, ואין לי ספק שרבים העוסקים במלאכה, אין פתרון, אין כאילו נוסחה אחת קונקלוסיבית לאפשר באמת את הגיור בצורה המיטבית והמרבית עם העמידה בכל הגדרים וכולי. יש כאן באמת מציאות מורכבת, בוודאי ובוודאי בעת החדשה, ובמובן הזה מגילת רות מקבלת לכאורה עדנה מחודשת אחרי הרבה מאוד שנים שהיינו בגלות, וכל הצורך בגיור, בוודאי בגיורים, במסות לא היה, פשוט לא התעורר, ואנחנו עכשיו ניצבים מול דילמות חדשות ישנות שכאלה. זה מעניין, כי כשאת אומרת את הדברים האלה, אני נזכרת שלפני שבועיים, פשוט שבועיים, אנחנו ערכנו בביתנו קבוצת חיילים מנתיב. זה לא פעם ראשונה שאנחנו מערכים, אנחנו הרבה פעמים עוסקים בכך, גם אחותי עובדת בפרויקט נתיב. אבל למה אני מספרת את זה? כי ישבנו בסעודה שלישית אצלנו בבית, והייתה אצלנו קבוצה של חיילים. ולאחר שהם הלכו, בעלי ואני חלקנו את רשמינו וחשנו את אותה תחושה. מדובר בחבר'ה שנראים כמוני וכמוך, מדברים עברית כמוני וכמוך, משוכנעים ביהדותם, לא רק במובן הישראלי של המילה, במובן ההיסטורי היהודי, אולי גם גלותי של המילה, כמו שאחת הנערות שם ציינה, כשהייתי בהונגריה, כולם קראו לי ז'יד, כולם קראו לי יהודיה, רק פה בארץ גיליתי לתדמתי שבעצם אני אינני יהודיה, ולמעלה מכל, מדובר בחבר'ה שמוסרים את נפשם עבור העם היהודי. עמך עמי ואלוקייך אלוקיי. כן, אבל וזה כאן... וזה מצריך הרבה מאוד ביאורים, איך כאן, אנחנו עושים את החיבור הזה. נכון, אבל את יודעת שרוב המתגיירים זה מתגיירות. משום שיותר נשים או יותר נערות צעירות מתגיירות ועוברות את התהליך. והתהליך מצוי בידיים של דיינים, של גברים, והפער בין המציאות חיים של אותם דיינים הם מאוד רחוקים מהמציאות חיים של החברה הישראלית. הקשיים שמערימים נובעים אולי מחוסר היכרות, מחוסר ידע, או אולי גם עם חוסר מוטיבציה ציונית לשותפות הזאת שאת כרגע תיארת על אותם חבר'ה שעולים, משרתים את המדינה וכולי. והסיפור של נעמי הוא סיפור אחר, זה סיפור של אישה שבפרקטיקה, במרחב הביתי, לא, היא לא צריכה את ההצטלה של המרחב הציבורי, את אותם בעלי מעמדות או תארים כאלה ואחרים. היא לא שואלת שאלות, היא חולקת איתה את הידע ובעצם היא מכשירה אותה. אני חושב שזה מה שהיה הדור של פעם, כלומר הקהילה נתנה את שלה. היא מהווה את הקהילה עבור נעמי, והיום אין לנו קהילה. כלומר להפך, הקהילה הקימה לה את אותם דיינים שמרוחקים מהחברה הישראלית, והם אלו שאמורים להכשיר את הבנות, את הבנים שמצטרפים או שמבקשים להצטרף אל העם היהודי. ואני מציעה לקרוא את המגילה, יש לנו הזדמנות השבוע, לקרוא את המגילה הזאת בעיניים מאוד עכשוויות, מאוד ישראליות, אולי גם קצת עם הרהורי תשובה. תראי, אני אגיד לך מה, קודם כל אני כן נוטה לקוות, גם מתוך היכרות, שהרבה מהאלה שמעורבים במערך הגיור, בוודאי, אני אפילו לא מדברת על הרב דרוקמן וכיוצא בכך, עושים לילות כימים בניסיונות תראית אמיתיים. תראי את המספרים, על מה את מדברת? אבל מתמודדים מול הרבה מאוד כוחות. יש כאן בחברה הישראלית, אי אפשר לדבר גם על מערך הגיור כמקשה אחת. זאת אומרת, יש כאן מארג שלם ומורכב. אני מאמינה ומסכימה לחלוטין עם מה שאת אמרת לפני רגע, שהמימד הציוני משחק כאן פקטור מאוד מאוד מרכזי ואיזושהי ראייה של מכלול. וכמובן שיש כאן גם היבט קהילתי. זאת אומרת, התובנה שמדובר באנשים עצמנו ובשרנו, שנותנים חלק בהוויה, ברקמה האנושית החברתית הישראלית, שאם הם לא יגוירו לתוכה, בתוך המסגרת ההלכתית הראויה שתאפשר לכך, הרי שאנחנו הולכים פני אסון, היא תובנה שמצריכה גם איזושהי ראייה ממלכתית את המציאות. אז בואי נקרא שיהיו יותר נשים. נעמי, כל אחת צריכה לאמץ לגייר או גיורת נשים. נעמי עשתה את המהפכה, היא לא חיכתה לאף אחד אחר שיעשה את זה. כי אם את ואני ועוד נשים, גם גברים, ילוו את האנשים שמבקשים להתגייר, הדרך שלהם תהיה יותר קלה. ובואי נמשיך לקרוא את המגילה, כי בסופו של דבר, והמספר מספר לנו, מי הצאצא של רות?
שזה מרתק. זה מרתק לגמרי. מי הצאצא של דוד המלך? דוד המלך מגיע מהשושלת של רות, רות המואביה, רות שעברה גיור בשדה, רות שנעמי הכשירה אותה. זה דוד המלך. תראי, אם כבר את נוגעת בנקודה הזו, אני חייבת להגיד, זה ממש מעניין, כשמסתכלים בסוף המגילה, והמגילה מגוללת את אילן היוחסין של דוד המלך, ואת קוראת את הסיפה הזה, ואת אומרת לעצמך, כאילו בכל צומת אפשרי, התפנצ'ר שמשהו בדרך. מספרים שם על יהודה ותמר, שהולידו את פרץ. אבל גם שם הסיפור, אמנם לא היה שם מימד של גיור, אבל סיפור מפוקפק לכל דבר ועניין. ומשם עובר לסיפור באמת להשתלשלות והתגלגלות העניינים, עד עובר לסיפור בועז ורות. וגם אחר כך, בהמשך הדרך, את זה אנחנו יודעים, אחרי שקראנו את המגילה, הרי חג השבועות הוא באמת חגו של דוד המלך, אחרי שקראנו את המגילה, אנחנו גם יודעים שגם בהמשך הדרך הסיפור מסתעף עם ישי ואשתו, וגם דוד המלך שנולד לתוך בית כשהוא חש שהוא בן בלתי חוקי. הוא מעיד על עצמו בספר תהילים, הוא אומר, הן באבון חוללתי ובחטא יחמתני אימי. זאת אומרת, שמסתכלים על כל ההשתלשלות הזו, ובוודאי ובוודאי על סיפור הגיור שהוא עמוק בתוכה, ואתה שואל את עצמך, למה למען השם היה צריך לשבש את אילן היוחסין של מלך ישראל לכל הדורות? למה לא דם כחול שיזרום באורכיו? אגב, זו לא שאלה שלי, בין היתר מי ששואל אותה, זה הרב טייכטל בספר שלו, אם הבנים שמחה. למה בכל פרשה בדרך משהו היה צריך להשתבש? למה הוא היה צריך את הרקע הזה, את הרקע הגירותי הזה? למה זה היה צריך לזרום בדמו? הדם של רות המואביה, למה זה היה צריך לזרום בדמו? המואביה, דגש על המואביה. על המואביה, כן. אולי התשובה היא כאן ועכשיו. אולי שוב אנחנו מדברות על מודלים של חיקוי, על רות שלא מסתירה מאיפה שהיא מגיעה, וגם המספר תורח ומזכיר ושוב מזכיר, את קוראת לזה פאנצ'רים בדרך. ואני מדברת על חיים, על אנשים, על עשייה, גם על אי עשייה, על מציאות חיים שמונעת. אנחנו מדברים על אנשים שהגיעו ממסך ברזל, הזהות היהודית הושתשה, היה אסור להראות סימנים דתיים. הרבה פעמים אנשים ידעו שהם יהודים כי סימנו אותם כיהודים, לא משום שהם ידעו בבית שהם יהודים. כלומר, הסיפור של הקבוצות שעולות בשנים האחרונות הם שונים מאוד מהסיפור של ההורים שלנו, של הסבים והסבתות שלנו, שלא אימו על היהדות שלהם, אימו אולי על דברים אחרים, אבל לא על הזהות היהודית. הסיפור, אני רואה את הסיפור של חבר עמים של רוסיה דומה מאוד לסיפור של האנוסים. כלומר, היה פה בהחלט התערבות של השליט בלקיחה של הזהות היהודית, האישית היהודית. ולכן אני חושבת שבאמת נעשה פה עוול כפול. ואת העוול הכפול הזה, אני מוצאת פתרון, או נוח לי למצוא את הפתרון, בסיום של המגילה הזאת. זה מעניין, זה מאוד מעניין שבהרבה מאוד אגדות, דוד המלך מאוד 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 מחובר אל האדמה. הוא דמות מאוד מציאותית. אני יכולה להביא שתי דוגמאות. יש דוגמה אחת שמספרת שדוד המלך חופר באדמה את היסודות למקדש. וכשהוא חופר את היסודות למקדש, אגב, הוא מציף עליו את מי התהום, אבל אני רק רוצה להתמקד בסיפה, רק התיאור שהוא חופר באדמה. יש תיאור אחר במדרש מאוד מפורסם, בילקוט שימוני, על אותו מזמור תהילים שדוד המלך אומר, כאייל תערוג על אפיקי מים, והמדרש ממשיל לדוד המלך לאיילה, שאיפה היא מוצאת מים במדבר, היא חופרת בקרני המים, באדמה, כדי לחפש מים. הוא אדם מאוד מציאותי, אדם על הקרקע. ובמובן הזה, מלך שנושא על גבו היסטוריה כל כך מורכבת, כל כך טעונה, עם תהליכים באמת של חיפוש אחר זהות, בין אצל מולידיו ובין אצלו, רק הוא גם יוכל באמת בשלב זה או אחר של חייו להיות מסוגל לעמוד כמנהיג אמיתי, אמפתי, אמיתי. דוד מלך ישראל, אנחנו לא שרים את זה על מלכים אחרים, אלא על דוד מלך ישראל. זה מעניין, את יודעת, כשנסעתנו לכאן, שמעתי, בדיוק בחדשות דיברו על איך ש... על נבחרי הציבור וכמה הם משתמשים בכספים על קשר עם הציבור. וזה מאוד מעניין, דוד המלך לא היה צריך סטופנדה לצורך שימוש לקשר עם הציבור. הוא היה הציבור, הוא בא מהעם. הוא בא מהעם על כל רבדה וכל נבחה וכל מורכבות שניתן לעלות על הדעת, הוא מכיל אותה בהיסטוריה האישית שלו. זה כמו שיש פירוש מאוד יפה של השלה הקדוש שאומר שמה זה ערבות מואב. ערבות מואב זה דוד המלך שבא מהערבות, כמו שהוא מספר על נערות בבל, שהוא תולה את הכינורות על הערבים שבתוכה על הערבות. למה ערבה? אז יש הרבה מאוד פרשנים. בין היתר, ערבה מלשון ערבון, מלשון אחריות. הוא ערב, לא רק במובן הנחמד של המילה. זה, את מוסיפה עוד דבר, הנושא של האחריות ההדדית.
של ההתבוננות, גם על מי שקשה לו ומורכב לו, והוא בא ממציאות אחרת, אבל גם כנראה את זה שכחנו. אבל קוראים גם דברים טובים, ובשנים האחרונות, בליל שבועות, יש יותר ויותר תיקונים. נכון. ברחבי הארץ, בערים השונות, במקומות שונים, בבתי כנסת, אבל...